טובים לציבור כזה קדוש ויקר, כולי התרגשות. לא האמנתי מה שאני רואה. אפי אמר לי שאתה לא תאמין מה שאתה תראה כאן, שאני בא ברוך השם כאן בכל המועד פסח, בכל המועד סוכות, וכל פעם שבאים כאן ההתרגשות היא גדולה עד למאוד. אבל לראות ביום בהיר, יום שלישי, יום שנכפל בו כי טוב, נתקיים כאן הפסוק, בחורים וגם זקנים, צעירים, מבוגרים, תינוקות של בית רבן, אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. אגיד את האמת, חכמינו הקדושים אומרים במסכת ברכות, שמיום שנחרב בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת ארבע אמות של הלכה, כלומר, שבית המקדש היה קיים, היה שמחה עצומה, כמו שרואים בתורה, ריח ניחוח איש אל השם, הקורבנות, הכהנים בעבודתם, לוויים בדחנם, ישראל במעמדם, היה שמחה עצומה. מיום שנחרב בית המקדש, אומרים חז"ל במסכת ברכות, שהמורה רבי יוחנן, שהוא חיבר את התלמוד הירושלמי, אומרים חכמינו הקדושים שמיום שנחרב את המקדש לא ראו שחוק מימיו על הפנים של רבי יוחנן. הוא אמר, איך אני יכול לשמוח שבית המקדש איננו קיים והקדוש ברוך הוא לא בשמחה? אבל אחרי כתוב עוז וחדווה במקומו, עבדו את השם בשמחה. מה השמחה? כשיהודי לומד תורה, כשיהודי מתנהג כמו שצריך, מקיים מצוות השם, זה השמחה הגדולה והעצומה לשם יתברך. כמדומני, היו צדיקים שלא היה להם בעיה לומר, אנחנו רואים עם העיניים מה שקורה בשמיים. אני אדם פשוט וחלילה וחס לא אהיה שוטר או פטי לומר שאני רואה בשמיים. אבל אנחנו מאמינים מה שכתוב בחז"ל. ואני אומר לכם רבותיי שאני מתאר לעצמי מה שקורה עכשיו בשמיים. השמחה העצומה, יושבים כאן אנשים שבעצם כל יום בשעות האלו או נמצאים בעבודה, או חוזרים מהעבודה, רוצים משהו לאכול, נחים קצת מיום עייף מעבודה. ואם ביום כזה הבית הכנסת הזה ובחוץ בלי עין הרע, ציבור כזה מלא וגדוש, מה הם אומרים? ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו אוהבים את התורה שלך, אנחנו רוצים לקיים את הפסוק שאנחנו רוצים לשמוע דברי תורה, ולא רק אתם, רק מביאים את הדור הצעיר שהם בסייעתא דשמיא, חכמינו הקדושים אומרים גדיים נעשו תיישים, כלומר אדם שיש לו עדר של צאן, יש לו קודם כל גדיים, עיזים, פיצי קטנטנים, השם עוזר, הם גדולים, הם גדלים, ובעזרת השם הם נהיים מבוגרים. כשאנחנו רואים בלי עין הרע ציבור כזה יקר של אנשים מבוגרים שבאו ללמוד תורה, אין לי ספק, ברור אצלי, כשאתם הייתם ילדים קטנים, ודאי אתם כבר אז היה לכם חשק ללמוד תורה, ובוודאי אז כבר ההורים שלכם לקחו אתכם לבית הכנסת, וזו התוצאה שהיום אתם מביאים את הדור הצעיר, שבמדרש רבה, בשיר השירים, ואותו קטע יש במדרש תנחומה בפרשת ויגש, מדרש מאוד מרגש, כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה לעם ישראל, הוא שאל מי הם הערבים שלי, מי הם הערבים, כלומר אדם שלקח לדוגמה הלוואה, כל אחד יודע יש מושג של גמח, הולכים לקחת הלוואה, או אדם זקוק להלוואה מהבנק, הבנק שואל מי הם הערבים שאתה נותן לי, שעל ידי זה אוכל להיות בטוח שאתה תשלם את ההלוואה. כתוב במדרש דבר מאוד מעניין, משה רבינו אמר לה' יתברך, אני ערב שעם ישראל יקיימו את התורה. אמר לה הקדוש ברוך הוא משה, אתה באמת משה רבינו, צדיק נשגב, הפסוק אומר, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, אין עוד תואר בתורה שהתורה תכתוב על בשר ודם את המילה איש האלוקים, אתה גדול, גדול קדוש, אבל אתה לא יכול להיות ערב, למה? בבחינת ערבות בהלכה יש מושג שקרוב, אדם שהוא קרוב לשני, יש אף פעם שיכול להיות צדיק גדול, נגיד אם משה רבינו רוצה להיות עכשיו עד, לדוגמה, בחופה, תחת החופה של האח שלו, אהרון הכהן, יש עד יותר חשוב ממשה רבינו? אין, אבל הוא קרוב משפחה,
מבחינה הלכתית הוא פסול, אף על משום משה רבינו. אותו דבר יהיה. אז הקדוש ברוך אמר למשה רבינו, אתה לא יכול להיות ערב. בא אהרון הכהן, השם יתברך אומר לו, אהרון אתה קדוש קדוש, לא יכול להיות ערב. יהושע בעסקנים, עד קבל בברכה את כבוד הרב אמר, לא, הוא נכנס לשירותים.